אני בן 65. חוכמת חיים בעיניי זה לנצל את ניסיון החיים שצברת, ואפילו מנסה אולי לנבא מה הולך לקרות, למרות שהנבואה ניתנה לשוטים לצערנו. אני פרפקציוניסט מהטבע שלי, מה שנקרא מניאק. אבל בסופו של דבר, אני ראיתי שהתכונה הזאת הביאה אותי גם כן למצב של איבוד שליטה. בני אדם מלאים פגמים, הם לא יכולים להיות פרפקט. לא כדאי להתגרות באלוהים. יש רק אחד מושלם. זה מעניין מאוד לשמוע את הריקוי של שמעון פרס בניקוי ראש בשנת 1974. הוא היה עם אנרגיות אחרות, אבל עדיין עם הקול הזה. יותר נמרץ, יותר צעיר, אבל עדיין ככה. אני עשיתי סוויץ' לפני שנתיים וחצי. הביאו אותי עם אמבולנס בהתקף לב, והעלו אותי מיד לחדר הצנתורים. השתגעתי לעשות פיפי. ולא היה לי נעים, בכל אופן, דוקטור עובד עליך, מכניס לך שם צינורות וזה. זה כבר יוצא לי עם האוזניים במזרקה, בקיצור. המצב היה כל כך משפיל שאמרתי, אני לפה לא חוזר. וככה השלתי ממשקלי מאז ועד היום בערך 16 קילו. ככל שאתה מרזה יותר ומוריד יותר ופעיל יותר, אז פתאום הרגשנות אצלי עולה, וזה דווקא עושה לי טוב. אני לא מפסיק לחלום, שזה טוב. אני לא שבע. ויש בי רצון אז להשאיר ממני כמה שיותר אחריי. אני מפה הולך, נוסע לקרקור, וחוגג לדודה שלי יום הולדת 100. יכול להיות שיש לי משהו מהגנים הזה, כי זה במשפחה, היא קוזלובסקי, הייתי גם קוזלובסקי. בשיתוף המשרד לאזרחים ותיקים.